עליהם, אני אשחה טוב יותר מבמקו. אתם תראו, אני אהיה השחיינית הכי טובה ביער. נראה מה יגידו עכשיו. רוקי חושב שהוא יכול להציק לי. נראה אותו מנסה את זה. הצילו! אני לא יודעת לשחות, הצילו! שמישהו יעזור לי! הירו! קום בבקשה, ארנבת עובר! לא, אתה לא מבין, ארנבת היא באמת! מה? רואה? הצילו אותי! אני לא יודעת לשחות! הראש שלי! מי אתה? מאיפה באת? את חיה! הודות להירו הגיבור, את לא נמצאת עכשיו בגן עדן, אימי ארנבת?